גדול, דבר נפלא. אלוהים נתן לך במתנה את החיים על פני האדמה. אחרי שזה יצא מהמכונה, אני מורחת לק ג'ל שכבה שנייה. הכנתי כמה צבעים של לקים בצד, ארבעה צבעים, ורוד, חום בעיר, שחור וחום כאב, ומה שנותר בעצם זה רק לשחק עם זה. ליבור שתי דקות לאחר שזה יצא מהמכונה, טופ קוט על הכל. אז בעצם אפשר ליצור כל כך הרבה דוגמאות בטכניקה הזאת, והיא פשוט מדהימה. ובכלל מי שאוהבת קישוטים, לקוחה שאוהבת קישוטים, מאוד תהנה מזה. אז אני מקווה מאוד שנהנתם, ונתראה בסרטון הבא.